בהמשך הפינה התיירותית, ליד המיקרופון, אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. ממאיה היא אחד מאתרי הנופש המוכרים ביותר ברצועת החוף ברומניה. כאן מתקיימים הפסטיבלים הגדולים ביותר ותוכלו לפגוש כאן את התקליטנים הטובים ביותר, שאיתם המסיבה נמשכת עד הבוקר במועדונים המפוארים ביותר. הצעות הלינה הן מגוונות ופעילויות הפנאי כוללות אתרים בקרבת מקום, כמו הטלגונדולה, פארק המים וכן טיולים לדוברוג'ה או לדלתת הדנובה. אך כדי להכיר טוב יותר את היעד אני מציע מסע בזמן. לפני 112 שנים נפתחה עונת הקיץ הראשונה בממאיה, ב-1906. המיזמים מהשנה הקודמת, מ-1905, היוו בסיס לאתר נופש בעל מספר תכונות מעניינות כבר מההתחלה. עושה רזבן ויקטור פנטלימון, מרצה באוניברסיטת אובידיוס, הפקולטה להיסטוריה ומדעי המדינה. Ea este rezultatul gândirii sau viziunii unor persoane extrem de importante, este vorba de inginerul Angel Saligny, care... הוא תוצאה של חזון של כמה אנשים חשובים מאוד. ראשית, המהנדס אנגל סליגני, בנה שורה של מבני ציבור ותשתיות. מדובר בגשר המפורסם מעל הדנובה. עם הרחבת נמל קונסטנצה, הוא הגה את הרעיון להקים אתר רחצה, כפי שנקרא אז, בקרבת העיר קונסטנצה. אדם נוסף בעל חזון ששיחק תפקיד חשוב מאוד הוא ראש העיר מאותה תקופה, יון בנסקו. הייתה לו כהונה קצרה, שנתיים, מ-1905 עד 1907. המועצה המקומית של העיר אישרה ב-1905 זיכיון של אזור בצפון של העיר קונסטנצה, שהיה בתחילה כפר דאגים קטן. לאחר מכן החלו עבודות בניית אתר הנופש הידוע כיום בשם ממאיה. עוד מילה תחילה לאתר הנופש היה צביון בינלאומי, מפני שלדוגמה התוכניות אדריכלות הנוף ואופן הארגון, שאחים הצרפתי אדואר טרדון, שהכין את התוכניות והתרשימים להסבת החוף לפארקים, ממשיך לספר רזבן ויקטור פנטלימון. המפה הראשונה של אתר הנופש ממאיה, שהורטטה בצרפת בדצמבר 1905, על ידי מחלקת אדריכלות ואדריכלות נוף של עיריית פריז. בוחן בצרפת בפריז בתחילת שנת 1906, הודפסו 1,000 תמונות של החוף. הפתיחה הרשמית של אתר הנופש ממאיה התרחשה באוגוסט 1906, כאשר שתי רכבות יצאו מקונסטנצה. אירוע זה התרחש לעיני אזרחים מן השורה ואזרחי התקופה. מעניין כי נבנתה גם מסילת רכבת בין תחנת הרכבת הישנה בקונסטנצה ואתר הנופש, באורך של למעלה מ-8 קילומטרים. ההצלחה הגיעה במהרה. מהנתונים עולה כי תוך כמה חודשים, ב-1906, יותר מ-45,000 תיירים ביקרו בממאיה. זוהי הצלחה בהתחשב בעובדה כי באותה תקופה אוכלוסיית העיר קונסטנצה מנתה כ-12,000 תושבים. עם הזמן אתר הנופש ממאיה הכיר גם תקופות של נסיגה. הראשונה ביניהן הייתה בתקופת מלחמת העולם הראשונה, ומיד לאחר מכן. רזבן ויקטור פנטלימון, מרצה באוניברסיטת אובידיוס, הפקולטה להיסטוריה ומדעי המדינה. ניתן לומר שהיה שפל עד שנות ה-20, כאשר הבנייה התחדשה. ב-1920 החלה בניית הארמון המלכותי, לפי תוכניותיו של אדריכל איטלקי מריו סטופה. אתר הנופש הכיר תקופה של שגשוג בשנות ה-30, הקזינו נבנה וגם המלון הגדול הראשון, רקס. מעניין כי ב-1934 באו בסביבות 12,000 מבקרים מהארצות הסובבות, פולין, הונגריה וצ'כוסלובקיה. לאחר מכן, במהלך מלחמת העולם השנייה ולאחריה, בשנות ה-50, אתר הנופש חווה שפל חדש, הוא סבל מהזנחה, והחל משנות ה-60 עם יישום מדיניות לפיתוח אתר הנופש ממאיה, גדל מספר התיירים הזרים. ניתן לומר כי האתר הפך למוכר בעולם בשנת 1968. מיגן אנחל אסטוריאס, חתן פרס נובל, מאזור אמריקה הלטינית, מציין את האתר ואומר שממאיה מתחרה עם כל אתר הנופש שבריביירה הצרפתית, בריביירה האיטלקית או בחופי פלורידה. לאחר שנות ה-90, האתר חווה מחדש ירידה, ונרשמה שוב עלייה לאחר שנת 2000. יש לציין כי באתר הנופש ממאיה היה גם מטה תחנת הרדיו וקנסה, עם תוכניות בשפות הבינלאומיות העיקריות. תחנת הרדיו המפורסמת זכתה להצלחה רבה בתקופת המשטר הקומוניסטי ברומניה, באמצעות תוכניות הבידור ששידרה. לאחר שנת 2000, אתר הנופש התפתח במידה רבה, לדבר שטפן נקולה, מנהל סוכנות תיירות ברצועת החוף ברומניה. הצלחנו למשוך את כל סוגי התיירים, עם הצעות לינה הכל כלול, אך גם במלונות בוטיק. להערכתנו יעד זה הולך ונעשה יותר ויותר מבוקש בקרב תיירים זרים. ישנה נטייה הולכת וגוברת לפסטיבלים, מה שמושך תיירים זרים, שרגילים למצוא אירועים שכאלה ברצועת החוף. Never See הוא אירוע מרכזי, זהו אחד הפסטיבלים הגדולים למוזיקה במזרח אירופה. לדעתי גם הטיולים שאנו מארגנים וכוללים בחבילות התיירות הם מבשרי טובות עבור קידום אתר התיירות. כוונתנו היא שהתיירים לא יבואו
יבלו את זמנם רק בכיסאות החוף, אלא שינסו ללמוד משהו על התרבות של המקום שבו הם מבקרים. ממאי לא בהכרח יד בלעדי, ממשיך לספר שטפן נקולה. המחירים באתר נוף השונים, ישנם יחידות הלנה של שני כוכבים, לתקציב מופחת, אך ישנם גם הלנות 4 ו-5 כוכבים, במחירים בהתאם לשירותים הניתנים. השירותים המוצאים שם דומים לאלה שבמערב אירופה. התגובות שהתקבלו מתארים בסיום החופשות הן חיוביות. האחרונות שזכורות לי הן מתקופת 1 במאי, כאשר התארים נערו למועדונים שבצפון אתר הנופש. כידוע, המסיבה בשיאה בתקופה זו. ב-1 במאי הגיעו תארים רבים מאוד מבריטניה, מגרמניה, מאיטליה, כאשר רבים מהם לובו ברומנים שקידמו את אתר הנופש. אנו מזמינים בזרועות פתוחות תארים שרוצים לבקר באתר הנופש במאיה, ולהרגיש את האווירה של המקום הזה. המלונות, המסעדות, המועדונים, אך גם מתקני החוף כבר מוכנים. אז הנה אתר הנופש עם היסטוריה עשירה והווה עשיר באירועים והצעות. צור קשר ממש עכשיו עם מפעיל תיירות לקבלת הצעה מותאמת אישית וישארו איתנו. ניפגש בפעם הבאה מיד חדש.